مي فيتون اني بنسرين باش موني اني ريتي صرفتي ريتي كامبودي اني غربتي لا فيف كوارشانا ايراد كوارشانا اوكي شارلي اتريل فو בישראל אני הכי אוהב חופים, האוכל של אייל שני הכי טעים. אני שומע הרבה מוזיקה בעברית. אני אוהב המזרחית, עומר אדום ואייל גולן. שמעתי שרק הילדים אוהבים המוזיקה הזאת. אני לומד עברית רק חצי שנה עם נועם. אנחנו לומדים עברית בבית קפה פעמיים בשבוע. הוא היה תמיד סבלני איתי כדי לאפשר לי ללמוד עברית עם הנושאים שמעניינים אותי. שירים, וידאו קליפים, משחקים. כשאני מדבר עברית אני מרגיש שאני ישראלי. אני גאה לקחת חלק בהצלחה של ג'וש וויטו כשהם לומדים שפה חדשה של ארץ חדשה. אני מזמין גם אותך וגם אותך לבוא ולהצליח ביחד איתי. אני מבטיח שיהיה כיף ומעניין.